שלום לכם. התעוררתי הבוקר עם תחושה של הכרת תודה מיוחדת. הכרת תודה על הזכות להוביל אנשים לחופש כלכלי. לראות אותם פורצים את תקרת הזכוכית, מגלים את העוצמה האמיתית שלהם, דברים שאפילו הם לא ידעו שקיימים בתוכם. כשהתחלתי את המסע האישי שלי, לא ידעתי שזה אפשרי. חשבתי כמו הרבה אחרים, שכסף בא לכסף, שכסף לא גדל על העצים, ועוד ועוד ועוד. עד שהבנתי שההצלחה היא בחירה יומיומית. אז ישבתי עם הקבוצה העסקית שלי והתרגשתי מחדש מסיפורי הצלחה מדהימים של אנשים שהעזו לחלום, והיום הם בעצמם כבר מלמדים אחרים. אז זה לא משנה איפה את או אתה היום, חשוב רק לאן אתם הולכים עם הכלים הנכונים והליווי המדויק. יש לכם את כל מה שצריך בשביל להצליח, רק תעשו את הצעד הראשון, תצאו מאזור הנוחות ותיקחו אחריות על העתיד שלכם. שנה האזרחית החדשה, 2025, היא הזדמנות לכתוב מחדש את הסיפור, להיות חלק ממשהו גדול יותר ולבנות עתיד של שפע, בריאות ומשמעות. אני מחפשת את שלושת הבאים שמוכנים להשקיע בעצמם, שמוכנים להעז, לקפוץ למים, וכאלה שרוצים להפוך את השנה הזאת באמת לשנה של פריצת דרך. השאלה היא לא אם תצליחו, השאלה היא מתי תתחילו. אז אם מי מכם מוכן לשיחה שעשויה לשנות לכם את המחר, בואו נדבר.